כאלה ששוות לכם הרבה כסף, היא קרלין מלר, ניהול הון אישי, אס גלובל, שלום וערב טוב. אהלן, מה נשמע? שלומך? בסדר. היית אוכלת נגטס טופו? הייתי מנסה, כן? הייתי מנסה. עם הרבה קטשופ ומאנז ליד. הייתי מנסה, זו תשובה ממש טובה, קרלין. תודה לך על הכנות. ברשותך, לשאלה הראשונה. שרית, מחולון, היא שואלת את השאלה הבאה, אותך קרלין מלר. יש לי סכום כסף גדול בבנק, אני מפחדת להשקיע בגלל המצב הביטחוני. היא לא כותבת מהו הסכום. האם כדאי לחכות עד שהמצב יירגע? היא לא היחידה. יש הרבה אנשים היום שיש להם הרבה כספים שחיכו להשקעות, ואז התחילה המלחמה, והם מחכים, ואם תשאל את כל בתי ההשקעות וחברות הביטוח, כולם יגידו שהחודש מבחינת גיוסים היה הרבה פחות מחודש שעבר. זה בוודאות. אבל זה הפספוס של כל הלקוחות ושל כל האנשים. דווקא בתקופות האלה... כמו שאת אומרת, טבעי. זה טבעי, ברור שזה טבעי, אבל אני אומרת, גם לא ניתן אף פעם לתזמן. הנה, אתה רואה, טראמפ אמר איזושהי מילה, תק השוק עלה. זאת אומרת, אי אפשר לתזמן. יש לי אבל טיפ לאנשים שבאמת חוששים. יש לכם היום 1 מיליון, 2 מיליון, ואתם רוצים להשקיע אבל מפחדים, אל תשקיעו את הכל. תשקיעו חלק, תשקיעו 10%, ועוד חודש עוד 10%. למה? זה כמו הוראת קבע, כשהשוק יורד, רגע, אבל אני רוצה להיות קצת אז אתה קונה בזול יותר כל חודש. יש מישהו שיש לו 1 מיליון, 2 מיליון, בסדר, היא אמרה סכום גדול. מפרגנים. מבחינתי זה 2, אבל מישהו שיש 100-200 אלף שקלים, ההצעה שלך אותה הצעה? כן. 10%, 20%, 30%, 1,000 תשקיעו, ואני אומרת, אתה יודע, זה כמו, שוב, זה כמו איזושהי הוראת קבע שאתה עדיין נותן לה, זאת אומרת, להתקיים, גם כשהשווקים יורדים. הרי מה קורה בהוראת קבע כל חודש שאתה נכנס, כשהשווקים יורדים? אתה קונה יותר בזול. אז אם אתה מפחד והשווקים יורדים, תיכנס כל פעם בקצת, בכל פעם השוק יורד, תיכנס, השוק עוד פעם יורד, תיכנס. ואז גם אתה מכיל ואתה לומד את התנודתיות בסופו של דבר, כי אני חושבת שאי אפשר לתזמן, ותמיד, תמיד, תמיד כדאי להיות בפנים. כן, אבל זה מכשירים פיננסיים, זה לא מניות. אני אומרת על הכל, אפשר להיכנס לדוגמה בקרן נאמנות, שהיא חצי-חצי, גם מניות, גם אגרות. ברור שלא רק מניות, זה צריך תמיד לפי הרמת סיכון של האנשים. תמיד. טוב, נודדים צפונה, לעופר, הוא מקרמיאל. כן. והוא אומר, אחרי שנפגעתי, ליבנו איתך, עופר, מה-S&P 500, אני רוצה לדעת איזה מסלול חשוף למדדים, אבל גם מגדר עבורי חשיפת מטבע, כי הרי מה שקרה שם ב-S&P כן, זה שהיחס שקל דולר נכון. אכל את כל התשואות. זהו, אני חושבת שאם תשאל לרוב האנשים שהשקיעו ב-S&P, הם לא כזה הבינו שהם 100% בדולר. הם כל כך לא הבינו. הם כל כך לא הבינו, ואז קרתה השנה הזאת שהיה את הירידת מטח, את הירידת הדולר, ואז הם עכשיו מתחילים עכשיו, יש 2 אופציות, יש את כל האנשים... לדג נחש היה שיר שקראו לו הכפה המצלצלת. הכפה המצלצלת, ממש. זה מה שהישראלים, הרבה ישראלים חטפו פה. זה תמיד קורה כשיש איזשהו, ואז הם מבינים מה יש להם. לכן צריך להבין מה יש ולהתייעץ עם מישהו. עכשיו, יש 2 סוגים, זאת אומרת, יש את כל הכספים האישיים שיושבים בחשבונות הבנק, ויש את הכספים הפנסיונים שגם שם אנשים השקיעו ב-S&P. זאת אומרת, אז יש 2 אפשרויות, אני רוצה לתת כמה דוגמאות. לדוגמה, אם יש לכם כספים אישיים, אז בוא ניכנס רגע לעולם של הקרנות נאמנות ולקרנות צל. יש שם את הקרנות שהן מנוטרלות מטח. ואגב, יש S&P מנוטרל מטח, יש גם את אירופה מנוטרל מטח, יש גם נסדק מנוטרל מטח, זאת אומרת שאם אתה עדיין רוצה חשיפה, אבל אתה מאמין... אבל בפנסיוני, השתלמות וגמל יש גם? אז רגע, אני אדבר על זה, רגע, אוקיי. אבל צריכים להבין בקרנות נאמנות שיש עלויות גידור. זאת אומרת העלויות שם מאוד גבוהות. זה לא בא בחינם, וגם צריך להאמין שגם הדולר לא יעלה כמו השקל. זאת אומרת שזה איזשהו גם בסיכון. לא הייתי עושה הכל, כן? עכשיו, אני היום בדקתי בכל החברות ביטוח, פנסיות, לא לכל החברות יש מנוטרל. צריך להתייעץ עם היועץ הפנסיוני ולשאול אותו, כי אם אתה עדיין רוצה את המסלול מנוטרל מטח, ואתה לדוגמה בקרן פנסיה, קופת גמל, קרן נשמות, יש אפשרות לנייד בלי אירוע מס. זאת אומרת, לבדוק איפה יש את הניטרול. אני עכשיו לא אעשה פרסומת לחברות שיש להם את הניטרול מטח במסלולים האלה. אבל את כן אומרת, תבדקו. תבדקו, יש כאלה. זאת אומרת, אם אתם ממש חוששים שהדולר עוד הולך לרדת, והשקל הולך להיות חזק, תתייעצו עם יועץ פנסיוני, תשאלו אותו, אני רוצה עכשיו מסלול שהוא מנוטרל. איזה חברה יש? הוא יבדוק ויגיד, ואפשר להעביר גם בלי אירוע מס, בלי שום עמלות. זאת אומרת, יש האפשרות הזאת אם אנשים חוששים. זה כמובן, לא בטוח שאתם רוצים לקבל עצה מהיועץ הפנסיוני שדחף אתכם ל-S&P 500. תראה, אני חושבת גם שזה בא, תראה, ברגע ש5-6 שנים, ה-S&P היה שוק ועשה הכי הרבה, זאת אומרת, אני די מבינה גם את האנשים שהחליטו גם להיכנס לזה. זה בסדר, הם ראו שזה היה הכי טוב, כן? רק מה, היועץ היה צריך להגיד, תעשו פיזור. לא 100%. תשקיעו ב-S&P, אבל תשימו עוד
עוד מסלול מניות, עוד מסלול, אוקיי? אז זה פה העניין. נודדים לירושלים, שיר כן. שואלת אותנו. מדברים כעת על חשש מאינפלציה שתתפרץ כתוצאה ממחירי הנפט המאמירים. קרלין, האם אפשר להגן על השקעות נגד אינפלציה, או שלא מביאים את זה בחשבון? רגע, אנחנו מדברים על הדירה, כסף לדירה? לא. על הנפט? לא, אנחנו מדברים על הנפט. אוקיי, אז קודם כל אי אפשר לברוח מאינפלציה. לרגע חשבתי שזו שאלה רביעית, אני לא, זה הלילות, האזעקות, די, זה באמת. והילד, להיות עם ילד, בלי גן. ברור, כולנו. אז קודם כל אי אפשר לברוח מאינפלציה, אבל אפשר כן להתמקם. עכשיו, לגבי הנפט, אנשים לא כל כך מבינים מה קשור נפט ואינפלציה. אז בואו נסביר שאם יש עלייה בנפט, אז יש עלייה בכל עלויות ההובלה. הימי, היבשתי, אוקיי? וגם הימי, היבשתי, אוקיי? והשילוח, ומחירי המזון, ומה שתדלקו באוטו, ואתם, במילים אחרות, אתם תושחלו ועלויות הייצור. ועלויות הייצור של המוצרים עצמם, ואז הכל עולה. ולכן אני תמיד אומרת לאנשים שתמיד, תמיד, תמיד לא להישאר ככה בפיקדון. תמיד להשקיע את הכסף, בין אם זה שוק ההון או נדל"ן, כדי שהכסף באמת יעלה יחד עם האינפלציה. טוב, אני כן רוצה להספיק את השאלה של עודד מרחובות, לא בטוח שנצליח להציג אותה על המסך, אבל יש לי סכום כסף עבור דירה, אני תוהה האם נכון לשלם את כולו, להגדיל את המשכנתה, ולהשאיר את הכסף להשקעות, זאת פשוט שאלה שהגיעה בכמה גרסאות, עשינו לה ככה החדה, ולכן חשוב שנענה עליה, אפילו בקצרה. אז בוא נעשה פה סדר, באמת, זו אחת ההחלטות הכי מעניינות, אבל יש פה שני סוגי אנשים, אנשים שרוצים לחיות בשקט, זאת אומרת, גם אם יש להם את כל הכסף לדירה, פשוט לשלם, ויש את הצד השני, שזה הצד של ההרפתקנים, שכן רוצים לקנות דירה, אבל רוצים גם למנף אותה עם משכנתה, ואת הכסף האחר, הם אומרים, טוב, אני משלם על המשכנתה 3-4%, אני כן יכול לעשות יותר בשוק ההון. וזה אנשים שכן מוכנים לשלם את המשכנתה כל חודש, ומוכנים, בוא נגיד ככה, להמתין לטווח ארוך. אבל כל החלטה היא החלטה נכונה, זה כי תלוי מי הבן אדם שעומד מאחור. זאת אומרת, יש את האנשים שלא רוצים להסתכל, ורוצים כבר לחיות בשקט. אין פה כלל אצבע. אין פה כלל אצבע. יש אנשים, תעזבי, יש לי את 2 מיליון, אני רוצה לקנות את הדירה הזאת, לא רוצה משכנתה, לא, וזה בסדר, זה שלך, אוקיי? אני לא מהסוג הזה של האנשים, אני מהסוג השני שכן הייתי לוקחת משכנתה, כי אני זו אני, אבל זה בסדר, זה בשבילי. אני אומרת, בגלל זה צריך לבחון מי הבן אדם שעומד מאחורי ההחלטה הזאת. טוב. קרלין מלר, ניהול הון אישי, אס גלובל, ומי שעוזרת לנו בכל שבוע. בכל שבוע. בתשובות של השאלות הדי מצוינות, אני מחמיא לצופים שלנו. ממש. די מצוינות. קרלין, תודה גדולה. תודה לך. ביי. אנחנו